פרופסור סימן. מה? מי זה? עובד ויפית חוויה. עוד רגע. בבקשה, שלום לכם. דוקטור. הכל בסדר. טוב, מה שלומך? תודה. תשמעו בבקשה. דל חדון פרופסור, תצא תשאלו בתל המסיבה. עובד, אל תתחיל. היה נחמד? כרחנך, חבל לך על הסטטיסקופ. די, די, עובד, די. מה את רוצה? סתם שחררים לחץ. אבל בוא נגיע לתכלס, נגמור עם זה כבר. טוב. הגיעו תוצאות הבדיקות שלכם. נו, לדבר איתה, אני מחכה בחוץ. שף, שף. די. אצלך יפית, הכל תקין, אין שום מניעה שתכנסי להרעיון. 100%? 99.9. מושלמת, אני אמרתי לה, היא אומרת לי פגומה, מושלמת, דוקטור, תביא לי צ'יקה. איזה יפה. טוב, תודה רבה, דוקטור. אנחנו באמת... יש עוד משהו. שף. אצלך עובד התגלתה איזה בעיה. איזה בעיה? ספירת הזרע שלך אפסית. מה זה? זה אומר שאתה עקר.